אני הבאתי בהרצאות כמה פעמים, במשך ה-40 שנה האחרונות, כל המקרים שיצאו נגד בחורי ישיבות, איזה אסונות קרו בישראל. בתקף. עם הילדים הכי מובחרים של הקדוש ברוך הוא לא מתעסקים. לא להתעסק איתם. הוא אוהב אותם מאוד. הם מחזיקים את כל העולם. לא להתעסק איתם. וכך אמרו חכמים זיכרונם לברכה במועד קטן י"ח. ברית כרותה לשפתיים. כלומר, יש כוח בדברי פי אדם. אם אדם מסוגל לברך, וזה פועל, מסוגל לקלל, וזה פועל. אם לדוגמה חכם אמר, בטעות על מישהו כללה, אפילו שהוא חזר בו, לא מועיל, כבר הכללה יצאה, השתחררה, נגמר. ואפילו אם יגיד על תנאי, בוא'נה אם אתה משקר, יקרה לך ככה וככה, חלאס. למה? קללת חכם אפילו על חינם, לכן צריך להיזהר. קילל אותו עכשיו מישהו, והוא לא ראוי לכללה. מה יקרה עם הכללה? חוזרת אל המקלל. חוזרת אל המקלל. למה? כי הקדוש ברוך הוא לא יעשה רעה לאדם, שחס ושלום לא מגיע לו רעה. אם מגיע לו רעה, היא תגיע גם בלי הכללה. ואם לא מגיע, היא לא תגיע. אז לאן היא תלך? למקלל בעצמו, זה יחזור עליו בומרנג. כמו כדור גומי. אתה זורק אותו על הקיר, הוא חוזר עליך. בספר חסידי, באות עין ו' כתוב, אל תקלל שום אדם, כי פעמים רבות הכללות חוזרות וחלות כולן על ראש המקלל וגם על זרעו, גם על אשתו והילדים שלו. אז צריך זהירות, אל תהיה חכם, תחשוב שאם אתה מקלל כבר אתה פוגע. יכול להיות שאתה תהיה נפגע. כתוב במדרש רבה במדבר כ' המקלל אדם מישראל כאילו מקלל פני שכינה. איסור חמור להוציא קללה מפיו, אומר השלה הקדוש. למה? כי אדם נברא בצלם אלוקים. ואתה מקלל אותו, אתה מקלל את הצלם אלוקים. הפלא יועץ אומר, קללה היא רעה חולה. למקלל ולמקולל תחלק שלל. שניהם יסבלו. מי שמקלל את הילדים שלו, אם יתקיים בהם הקללה, אוי לו, שזה נקרא שוחט את הילדים. בעתיד ליתן את הדין. ואם לא יתקיים בהם, בוודאי שמנקים להם הזכויות שלהם. או מהמקלל, או מהמקולל. כי מידת הדין מקטרגת. היא אומרת, יצאה פה קללה, אני רוצה שהקללה תתקיים, היא לא מוותרת. אלא שיש זכות תולה, וזה נקרא שהוא אוכל מזכויותיו. עכשיו בשביל להיפטר מהקללה, זה לא הולך בחינם. צריך לשלם בזכויות, אז מנקים לאדם מהזכויות שלו. לוקחים לו מהקופה של הזכויות בשביל להשאיר אותו חי. ומי שמקלל ישראל, כתוב, ומקללך האור. מי שמקלל יהודי, הוא בעצמו יהיה ארור. אז ייזהר וישמר האיש. יזהיר את אשתו, את ילדיו, וכל השומעים לו, שלא תשמע קללה מפיהם, רק ברכות. ובזה יצווה איתם את הברכה. ובפרק ט"ו הוא כותב קו הישר, על האיש המקלל לדאוג על הרבה פורענויות שיבואו עליו, חס ושלום. ועוד הביא שהעוון הזה נמנע בין 52 דברים שמעכבים את התשובה. זאת אומרת, אדם כזה יהיה לו קשה מאוד לחזור בתשובה. הרמב"ם בהלכות סנהדרין, פרק כ"ו, הלכה ו', אומר, המקלל עובר על איסור גם אם המקולל מחל לו. אחד קילל את חברו, אמר לו, מחול לך מכל הלב, אני מוחל לך. עבר איסור, המחילה לא מועילה, לא מוחקת. צריך להתחזק, לא לקלל שום בר ישראל. ולחנך את הילדים מקטנות, שלא תצא שום קללה. ועכשיו תשמעו מה אומר הגאון מווילנה, זכר צדיק לברכה. יש לו איגרת מפורסמת שבה הוא אומר, ועל קללה ושבועה וכזב 3 דברים. אם הילדים שלכם מקללים,
נשבעים או משקרים, תכה את הילדים ולא תרחם עליהם כלל, כי חס ושלום בקלקולם של הבנים יענשו האבא והאמא מאוד. על הדברים האלה בחינוך לא מוותרים, ככה אומר הגאון מווילנה. כמובן לא לתת מכות אכזרי, מכת חינוך מה שנקרא, אבל בשביל להרתיע ולהסביר לילד את חומרת הדברים. כי אם אומרים לו לא יפה, זה לא יפה, זה לא עוזר, בסוף הוא יקלל אותך גם. וכמה היו זהירים גדולי ישראל במשך הדורות לא להוציא כללה מפיהם, לשנות בלשונם. אל תגידו על עצמכם אפילו בלשון שכאילו יש לכם, אתה לא יודע איזה צרה יש עליי, אתה לא יודע איזה מה יש לי, אתה לא יודע מה קרה לאשתי. אל תגידו על שמות של אנשים או על זה, שלא יחול. כי אם זה בא בשעה לא טובה, יכול להיות שחס ושלום ייגרם מה שאתם אמרתם בפיכם כברית כרותה ללשון. אבל אם תרגילו את עצמכם במקום זה לברך, אז אתם תתברכו, ואברך מברכך. אדרבה, השם יברך אתכם על שאתם מברכים את הבנים שלו. ואפשר להתפלל גם על רשעים שיחזרו בתשובה, והשם יזכנו לראות בביאת גואל צדק במהרה בימינו, אמן ואמן.